שלום לכולם, אנחנו היום פרשת מקץ, בראשית פרק מ"א פסוק א', ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם והנה עומד על היאור. סיפור מדהים. הנה יוסף נחטף מבית אביו על ידי האחים שלו, נמכר לעבד, מגיע למצרים, והנה הוא מגיע למדרגה שהוא עבד, לא רק עבד, עבד בבית הסוהר, ופתאום הכל מתהפך. בפרשה הזאת הכל מתהפך. הכל מתהפך ויריצו מן הבור, שזה מונח אפי שפשוט יהודים במשך דורות על גבי דורות שאבו ממנו כוח. אותו מונח שנמצא בפרשית מ"א, פסוק י"ד, וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף שמלותיו ויבוא אל פרעה. בבוקר הוא מתעורר במדרגה הנמוכה ביותר במצרים. עבד עברי בבית הסוהר. אין יותר נמוך מזה. למרות שבבית הסוהר הוא היה מלך בית הסוהר. עדיין, מבחינה אובייקטיבית, הוא היה מקום הכי נמוך. ויריצו מן הבור, זה בריצה. הוא עומד לפני פרעה, הופעת חייו, פרעה נותן לו, הוא גם נותן לפרעה לא רק פירוש לחלום, אלא הגדרת תפקיד, הוא הופך להיות את צייד המוחות, ומספק לו גם את המילוי לתפקיד שהוא הגדיר, והוא הולך לישון בלילה במיטה של מלך, בתור האדם החזק ביותר במזרח התיכון. איזה סיפור, איזה חלום. יש פה מלא חלומות. אבל מה זה אומר לנו? ופה הסיפור שמדבר על החלום הענק של להגיע ולמצות את עצמך ולהגיע לגדולה, הכל סובב סביב פסוק אחד, שהיא המילה של שם שבעצם מהווה את השם של הפרשה, מקץ. והיא מקץ, אני קורא עכשיו מזוהר הסולם במקור סעיף א', ויהי מקץ, רבי חייא פתח ואמר, הוא מצטט מפרק איוב, מספר איוב, פרק כ"ח, פסוק ג', קץ שם לחושך, ולכל תכלית הוא חוקר, אבן, אופל וצל מוות. הוא אומר, כל הסיפור של מקץ, לשים קץ לחושך, ברגע שאתה מצליח לשים קץ לחושך, האור נכנס ואין גבול. הנה, אתה רוצה להיות מלך מצרים, האימפריה החזקה ביותר במזרח התיכון באותו זמן, בשר הפורה. הנה, אתה מלך, והפכת להיות האדם הכי חזק. בין לילה, זה לא בין לילה, זה בין יום. מה הסוד? איך עושים את זה? ואנחנו יודעים, הרקע שאנחנו קוראים את הסיפור של פרשת וישב, הסיפור של פרשת וישב מסתיים עם זה שיוסף עוזב, יותר נכון, נחטף לעבד על ידי האחים שלו, נזרק אל הבור, תשימו לב, הוא מתחיל את המסע בבור, וזה מסתיים, ויריצו מן הבור. ממש מבור אל בור. הוא נכנס אל הבור, ומשם המעמד שלו, מהבן המפונק, המוערך, האהוב על יעקב אבינו, ראש החמולה העשירה המוצלחת, החמולה של אברהם, יצחק ויעקב, שהולכת ותופסת את מקומה בארץ כנען, פתאום הוא יורד דרך הבור, הוא הופך להיות לכלום, שום דבר. עבד בעולם העתיק, זה שום דבר. נמכר, מגיע למצרים, לפוטיפרה, ושם אנחנו רואים שבתהליך שהוא מגיע למצרים, הוא עובר תהליך מדהים. כי הוא, כשהוא עומד מול פוטיפרה, ולא משנה איזה תפקיד הוא קיבל, אבל כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. זה ברור שהוא עשה את הנסח הגדול ביותר. הוא לא קורבן, הוא לא מאשים את האחים, הוא לא עסוק בלהיות מסכן, הוא כדי להיות במצב שכל אשר אתה עושה, השם מצליח בידיך, שרואים את זה, שזה ניסי, אתה חייב להיות במקום
שיא השלמות, שיא החיבור לאור, לבורא עולם, שיא התשובה, הוא עשה תשובה, זה ברור שהוא עשה תשובה מוחלטת, האחים לא עשו. זה אנחנו רואים בסוף הפרשה, שהאחים מגיעים למצרים, ויוסף נראה שהוא מתחיל להתעלל בהם. למה הוא מתעלל בהם? הם לא עשו תשובה. הם במשך כל השנים האלה, יש גופה באמצע החדר. יש את הסיפור של יוסף שנמכר, שהאבא חושב יעקב שהוא מת, הם יודעים שהם מכרו אותו וחיפשו אותו, המדרש אומר, הוא לא נמצא, הם לא מצליחים למצוא את יוסף, והם עם הטראומה הזאת מגיעים למצרים, ואיך אנחנו יודעים? יוסף מכריח אותם להתמודד עם זה. עד שמגיעים לאותו מצב שהם מתחילים לבכות. כל זה קורה לנו כי לא הקשבנו לבכי של האח שלנו. הם לא עשו את התשובה. הם נמצאים עדיין בטראומה של המעשה שהם עשו לו. הוא יצא מזה ממזמן. אחרת הוא לא יגיע, היה מגיע לאן שהוא הגיע. ובכל אופן, קץ שם לחושך נאמר על יוסף. אז איזה חושך? אז הסיפור, המפרשים מסבירים לנו בצורה הכי פשוטה, שמה כשקרה שיעקב, שיוסף ביקש משר המשקיעים, הרי הוא היה בכלא, שם הוא נהיה הבוס של הכלא, אז מה אם זרקו אותך לכלא? הוא לא יכול להיות הבוס של הכלא, וכל הכלא מתנהל על ידו, אם הוא בדיכאון והוא מסכן והוא מאשים והוא כועס, אין צדק וכן הלאה, לא. בן אדם מצליח להתחבב על כל אוהב והופך להיות המנהל של כל מה שהוא נוגע. זה רק בן אדם שעשה תשובה. כלומר שהוא התחבר לשלמות, התחבר להערה והוא עושה את הכי טוב במה שאפשר. יוסף עשה את התשובה. האחים לא עשו את זה. לא עשו את התשובה. אז עכשיו, למה אני צריך קץ שם לחופש, לחושך? כי גם כשאתה עושה תשובה, יש לזה מדרגות. ואתה לא יכול לצפות להגיע אחרי שאתה עושה תשובה, שהכל יסתדר ברגע. גם התשובה וגם העבודה הרוחנית זה במדרגות. ופה הסיפור שהוא אומר לשר המשקיעים, שהוא מפרש את החלומות שלו ושר ושר האופים, והוא אומר יוסף לשר המשקיעים, כי אם זכרתני איתך, אנחנו בראשית מם פסוק י' ד', כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך, כלומר שאתה תצא מפה, תחזור לתפקיד שלך, תהיה קרוב לפרו, אתה יכול עכשיו להזיז דברים, תזכור אותי כאשר ייטב לך ועשית הנמדי חסד והזכרתני אל פרעה והוצאתני מן הבית הזה. כי גונבתי מארץ העברים וגם פה לא עשיתי מאומה כי שם אותי בבור. אבל הסוף, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אומר רשי, לאחר מכאן, מפני שתלה בו יוסף ביטחונו לזוכו, הוא זקק להיות אסור עוד 2 שנים. שנאמר, תהילים מהם פסוקי, אשרי הגבר ששם אדוני מבטחו ולא פנה אל רהבים. מה זה רהבים? ולא בטח על מצרים הקוראים רהב. רש"י אומר את זה פשוט. מה באמת? יוסף הגדול, המוצלח, עם כל זה, יש מדרגות של תיקון. האם יוסף היה צריך לבקש משר המשקים עזרה? כן. הרי כל הבסיס של החיים שלנו, בן אדם רוצה להתפרנס, הוא צריך ללכת ולהציע את מרגולתו למישהו אחר, להציע את העבודה שלו למישהו אחר. שיקח אותי לעבודה, שיקנה ממני סחורה, אני לא יכול לשבת בבית וזה יבוא. אנחנו צריכים להשקיע השתדלות. ההבדל הוא הבדל עצום אבל דק, אבל עקרוני. בואו נראה.
והאם מקץ רבי חייא פתח ואמר קץ שם לחושך, קראנו את זה מאיוב כ"ח פסוק ג'. אומר הזוהר כך, קץ שם לחושך די הוא קץ לשמאלה, די הוא שט באלמה ושט לאלה וקיימה קמי קודשה בריחו, ואסתי וקטרג על אלמה, והיתמר הוא לכל תכלית וחוקר, דאה כל עובדוי לאו אינון לתו, אלא לשצאת אדיר ולמעבד כליה באלמה. תרגום. מה זה קץ שם לחושך? זהו קץ של השמאל. איזה שמאל? שאינו כלול מימין. מה זה שמאל שאינו כלול מימין? אומר הזוהר, הוא השטן והוא מלאך המוות. שהוא משוטט בעולם, מסית בני אדם לחתו, משוטט למעלה ועומד לפני הקדוש ברוך הוא, מסתין ומקטרג על העולם. וכל מעשיו אינם לטוב, אלא לחלות תמיד ולעשות כליה בעולם, הרס. והוא שנוטל נשמות בני אדם וממיתם. ממשיך, לפני שאני אפרש את זה, אבן אופל וצל מוות. מה זה אבן? אבן נגף. אז זה אנשים ניגפים. דיינו השטן שנקרא אבן נגף, משום שבה נכשלים הרשעים. והיא עומדת בזור שנקראת עץ ארץ איפתה כמו אופל. בואו נראה את זה כך. עולם המחירות. אנשי מחירות, אם זה נדלן או מחירות של מוצרים, לא משנה, מחירות, כל מיני מחירות. יש שני סוגים של אנשים. יש אנשים שמסוגלים לעסוק במחירות ויש אנשים שלא. אלה שלא מסוגלים, זה הורג אותם. למה זה הורג אותם? הם משקיעים כל כך. הם משקיעים כל כך בהצגת המוצר, מציאת המוצר, מציאת הערך וכן הלאה, להציג את זה ללקוח הפוטנציאלי, והם לא מסוגלים לעמוד בפני לא. כל פעם שאומרים להם לא, זה סכין בלב. אבל איש מחירות מוצלח זה אחד שיודע שבתחום הזה למשל, יש הצלחה של 10%, בתחום הזה יש 15%. כלומר, אני סתם לוקח מספרים, זה, אבל זה בדרך כלל סיפור. יש אחוז מסוים, אם אני עושה בדיקה של כל האנשים שפנו אליי וביקשו רעיון והצעה, והצעתי להם איזשהו מוצר או חבילה של שירות וכן הלאה, יש אחוז מסוים שאומרים כן, וזה אחוז קטן. מהאחוז הזה אתה מתפרנס. אם עכשיו, אני עכשיו, בגלל שאני יודע שעשיתי עבודה אמיתית והכנתי מוצר ושירות וכן הלאה, ממש מכל הלב, אבל אני יודע ש-90% יגידו לא. אם אני לא מסוגל לשאת את זה, את הלא הזה, אסור לי להיות בעבודה הזאת, כי מה קורה? אז כל פעם שאומרים לי לא, אני נפגע, אני נעלב. למה? כי באותו רגע אני חושב, הנה עבדתי, עכשיו כמה אני אקבל. זה שמאל בלי ימין. מה זה שמאל בלי ימין? הנה אני הולך לקבל. אז יש לי עכשיו ציפיות שבן אדם, בשר ודם, או נניח אם אני עיקר, אותו סיפור. אתה זורע, אבל יש הפתעות, יש בצורת, יש קרות, יש ברד, יש כל מיני, יש כל מיני מכות הרבה וכן הלאה. זה שזרעת לא לחינם, אמרו הזורים בדמעה ברינה יקצור. ודרך אגב לא כולם קוצרים ברינה. לפעמים אתה מגיע למצב שנת בצורת ואתה קוצר אולי 10% ממה שקיווית, אולי 30%. זה לא מה שקיווית, אבל אם האדם לא מסוגל להבין מה זה שמאל בלי ימין. שמאל בלי ימין זה מלאך המוות. מה זה מלאך המוות? יש לי ציפייה מהיבול שזרעתי, מהבן אדם שאני הצעתי לו מוצר, מהאדם, ובואו נרחיב את זה, אותו בן אדם שאני מצפה שיהיה בן הזוג שלי, אותו בן אדם שאני מצפה שיהיה לי ילד שמכבד וכן הלאה, כל בן אדם שאני מצפה שהוא יציל אותי, ייתן לי, יעשה לי, יבנה לי, ובזכותו יהיה לי טוב. שר המשקים. זה לא שאסור לי להציע, זה לא שאסור לי להראות, אבל אם אני מצפה שאותו אדם, אם אני ממנה אותו להיות אחראי על העושר הפנימי שלו,
שלי, ואני באמת רוצה לקבל ממנו שירות, כסף, כבוד, הערכה, הכרה. אני עכשיו בעצם נמצא בשמאל ללא ימין. זה מלאך המוות, זה הורג. בן אדם לא מסוגל לחיות בצורה כזאת לפני שהוא עובר התמוטטות עצבים. לכן יש סוג מסוים של אנשים שמעדיפים מקצוע של איזה שכר קבוע, לא תלוי בתפוקה, לא תלוי בביקורת, לא תלוי בעשייה, ואני מקבל זה קבוע ואף אחד לא יכול לפטר אותי, זה הכי ברור, ואז זה מצב עוד יותר גרוע, כי הכסף מגיע, אבל מאיפה אתה תקבל את התמיכה ואת ההערכה ואת ה... אתה תחפש את זה במקום אחר. זה בעצם הסיפור, הבעיה שהייתה ליוסף. יוסף גילה שכשהוא ביקש משר המשקים עזרה, הוא הרגיש שהוא באמת ציפה ממנו לעזרה. הוא לא הרגיש שהוא עושה את זה לצאת ידי חובה בעניין של מצוות ההשתדלות. בן אדם צריך להשתדל. צריך לעשות רשת של היכרויות, אנשים, מקומות, להשקיע בזה, שלח לך מיכל פני המים, תשקיע בבן אדם הזה, בקשר הזה, תיתן פה, תשקיע עכשיו, זה יבוא. מאיפה זה יבוא? לא עניינך. לא עניינך, אתה לא יודע את החישוב בגדול, בורא עולם ייתן לך את הפרנסה שלך, מכיוון שזה כבר קבוע מראש השנה עד ראש השנה. ואם אתה נכנס עכשיו לחרדות, באותו רגע אתה עובד עבודה זרה. אתה עכשיו מחובר למלאך המוות. אתה חושב שאת ההצלה שלך, שתקבל או מהרופא הזה, או מהלקוח הזה, לכולנו יש ציפיות. וברגע שאנחנו מתחילים לבנות את הציפיות, זה מלאך המוות. זה גומר אותנו. מה זה גומר אותנו? הרי הנתינה של הבורא היא שלמה והיא אינסופית. מה מונע מהשפע של הבורא להיכנס ולמלא אותנו בשלמות מוחלטת של פרנסה, אהבה, הכרה, חיבור, מימוש עצמי, ביטחון והכל? מה מונע? רק אצלנו, רק אנחנו. רק המלאך המוות הפרטי שלנו הוא זה שהורג את ההתפתחות שלנו. כלומר, בעצם יש פה מיצוי שלם של איך שמים קץ לחושך, כי מה זה החושך הזה? האכזבה מהבן אדם הזה, האכזבה משנת היבולים, האכזבה ממזג האוויר, אפילו האכזבה עם בורא עולם, ציפיתי בורא עולם שתיתן לי, התפללתי, הלכתי לכותל, הלכתי לרבי שמעון, הלכתי לארי הקדוש, ועליתי גם אצל רבי מאיר בעל הנס, ונתתי צדקות, וציפיתי וקיוויתי. זה לא עובד בצורה כזאת. מדוע? כי ברגע שאנחנו עסוקים בקו שמאל, במה אני מצפה לקבל, אני מגביל ואני יוצא, אני מזמין פה את מלאך המוות, הוא השותף שלי עכשיו, לא בורא עולם. והתוצאה? אבן אופל וצל מוות. זה אבן נגף שמפיל אותי לאופל וצל מוות. והרי כתוב בתהילים, גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא רע. מתי? כי אתה עמדי. מתי שהאדם מלביש את הימין על השמאל? אני צריך לתת, אני צריך לתת שירות, אני צריך להציע, אני צריך לעשות את הקשרים עם האנשים, עם הלקוחות הפוטנציאליים, לתת להם את כל האפשרויות. הם לא מחליטים עליי, כמו שהילדים היום אומרים בגן, אתה לא מחליט עליי, אתה לא קובע עליי. מי יביא לי את הפרנסה? אני לא יודע. היא תבוא. מי ייתן לי את התרופה? אני לא יודע. זה לא פותר אותי. אולי זה, אולי זה, אבל בסוג של סקרנות. אולי הרופא הזה ימצא את הפתרון? אולי הרופא הזה ימצא את הפתרון. אולי הלקוח הזה יביא לי את הפרנסה שאני צריך? אולי הלקוח הזה? אני עושה את שלי. כמה פעמים זה מגיע במקומות הכי לא צפויים? הרבה פעמים, יותר מדי פעמים. אבל מה שבאמת חשוב, זה לא להביא את עצמנו למקום של תלות. למקום של אני צריך עכשיו בעלה. אני צריך עכשיו קו שמאל. אני רוצה ואני צריך את למלא את הצורך שלי באותו רגע. ברגע שאני מאמין בשלמות מוחלטת
שהכל יבוא בזמן שצריך. ברגע שיוסף עובד על עצמו שנתיים נוספות, וברגע שהוא הגיע למקום שבו הוא יודע, ניקיתי את העניין, אין בי אפילו נדנוד קטן של תלות, האמונה שלי מושלמת. באותו רגע קץ שם לחושך. הוא קם בבוקר, פרעה חולם גם כן את אותו חלום, טיק טק, תוך כמה שעות הסיפור של הטרנספורמציה גמור. מדוע? יוסף שם קץ לחושך. כל היתר זה כבר זוטות. שולי, זה ברור שזה מה שיקרה. זה בעצם הלימוד שלנו. להיות באותו מקום של יוסף הצדיק, שלא עסוק, לא להאשים את האחים, ולא את אשת פוטיפרה, לא את פוטיפרה, ולא זה, ולא שם, ולא את שר המשקים. אין לו חשבונות עם אף אחד. אף אחד לא חייב לי שום דבר. למה? תמיד אני חוזר לסיפור שמאוד מאוד אהבתי בילדותי, על שני קבצנים שמגיעים כל ערב שבת, כל שישי בצהריים מגיעים לאיזו אישה נדיבה, והיא הייתה נותנת להם צדקה לכבוד שבת. אחד היה אומר תודה לבעלת הבית, והשני היה אומר תודה לבורא עולם. והאישה קצת התעצבנה, סך הכל שיגיד לי תודה, כי אני זאת שנותנת לו, אני אלמד אותו לקח. אחרי שהיא התרכזה והיא חשבה על, מה לעשות, היא החליטה לעשות כדבר הבא. חינה שני עופות צלויים, אבל באחד מהם היא שמה שקית ובתוכה טבעת יקרה. היא דאגה שאת העוף עם הטבעת בפנים יקבל אני שאומר תודה לבעלת הבית. ואת העוף השני, שבו אין כלום רק עוף, נתנה לאותו אחד שאומר תודה לבורא עולם. עבר שבוע, מגיע היום ערב שבת הבא, מגיע רק זה שאומר תודה לבעלת הבית. שואלת אותו בעלת הבית, מה קרה לחבר שלך? אני לא יודע, אבל הוא ממש התעשר והוא לא קבצן יותר. הוא התעשר, התפתח עסק קטן וכן הלאה, הוא לא מקבץ נדבות יותר. אומרת לו, תגיד לי משהו, שבוע שעבר שנתתי לך עוף, מה עשית איתו? הוא אומר, האמת שכאשר הלכנו הביתה, אמר לי החבר שלי, זה שאומר תודה לבורא עולם, אמר לי, תגיד לי, מה אתה עושה בשבת? הוא אומר, האמת, אנחנו מוזמנים, אני ואשתי מוזמנים למישהו. רגע, אז אתה לא חייב את העוף? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, כן. הוא אומר, אולי תמכור לי את העוף, שילם לי על העוף. הוא אומר, כי יש לי אורחים, ועוף אחד לא יספיק לי. מכרתי לו את העוף. הבינה אותה אישה שבאמת, מי שנותן ומחליט, מה מקבל כל אחד, זה רק בורא עולם. ולכן, הלקח שהיא חשבה ללמד את האני שאמר תודה לבורא עולם, היא בעצם בורא עולם לימד אותה. מה אנחנו מבינים מזה? שכאשר אנחנו צריכים לקבל את השפע, הוא יגיע בלי גבול, שאנחנו נהיה מוכנים לזה. שאנחנו נפסיק לשים אבן נגף, אבן נופל בצל מוות, שאנחנו נפסיק לתת למלאך המוות שליטה עלינו, ברגע שאנחנו משועבדים לפחדים, להאשמות, לרגשות האשמה. זה טוב בכל מקרה, זה טוב בין בעל אישה, זה טוב בין הורים לילדים, זה טוב בקהילה. ברגע שאין לי ציפיות, ברגע שאני לומד כמו יוסף הצדיק, להיות מחובר לבורא עולם ולאורו של בורא עולם, כל רגע נתון, למה? כי אני החלטתי, כי אני בחרתי בזה, כי זאת העבודה שלי, כי אין עבודה אחרת, ואף אחד לא קובע או מחליט על הקשר שלי אל ההערה, אל השלמות, אל הבורא, אל הבריאה, אל המילוי של החיים שלי. ואם בורא עולם רוצה למנות אותי למלך המצרים, הוא ימנה אותי מתי שאני מוכן לזה. כל העבודה שלי זה עבודה על הקשר והחיבור. ולכן, ברגע שנמצא במקום הזה, אף אחד לא מעליב אותי, אף אחד לא מפחיד אותי, אף אחד לא מבהיל אותי, לא מאכזב אותי, אין לי טענות לאף אחד, ואף אחד לא חייב לי שום דבר. זה החופש האמיתי. זה, לכן, פה נאמר, ויהי מקץ שנתיים ימים. ברגע שיוסף שם קץ לחושך, לכן הזוהר מביא את הפסוק מאיוב, קץ שם לחושך, מקץ.
שיוסף שם קץ לחושך שבתוכו, שאתה מצפה את הציפייה של השכל הגשמי. למי יביא לך כבר את החירות, את התשובה, את הפרנסה, את הרפואה וכן הלאה? לא, זה לא הצד שלנו, זה לא העבודה שלנו. העבודה שלנו היא לשים קץ לחושך. כי עובדה, מי שבחושך, גם אם הישועה תהיה רק עם תחווה אף, אנחנו לא נראה אותה, כי אתה בחושך. כי אתה מחובר, משועבד למלאך המוות. והוא מסתין והוא מחלה והורס את הכל. לבנות קריירה זה על ידי לשים קץ לחושך. איך אנחנו מגיעים לזה? אז הוא נותן לנו תשובה בסעיף ג'. בואו וראה כמה יש לבני אדם להסתכל בעבודת הקדוש ברוך הוא. ולהשתדל בתורה ימים ולילות כדי שידעו ויסתכלו בעבודתו. מה המטרה של עבודת הקדוש ברוך הוא? מה המטרה של השתדלות בתורה? זה כדי לחבר אותנו לאותה תובנה שאין עוד מלבדו. שזה הדבר היחיד שמשחרר את האדם מהגיהנום הזה של כל הזמן לעשות חשבונות למה חושבים עליי, למה אומרים עליי, ראו אותי, לא ראו אותי, יתנו לי, לא יתנו לי, ישלחו לי את המשכורת, לא ישלחו את המשכורת, יקבלו אותי לעבודה, יקנו ממני את המוצר. זוהי המחלה הגדולה ביותר. כי התורה מכרזת בכל יום לפני אדם ואמרה, מי פתי אסורנה? וכשאדם עוסק בתורה מדבק בה, סעיף ד', זוכה להתחזק בעץ החיים. הרי בעצם זוהי תחזוקה, להתחזק בה זה תחזוקה. תחזוקה יומיומית. למה צריכים ללמוד יום-יום? לתחזק את הקשר הזה. כשבן אדם מתחזק בעץ החיים בעולם הזה, הוא מתחזק בה לעולם הבא. עולמך תראה בחייך. כי הגיהנום הזה שהורג את הבן אדם, של החרדות והפחדים, זה טוב המוות מהחיים. אבל כאשר האדם מתחבר לעולם הבא, התורה מחברת אותנו לעולם הבא, השבת מחברת אותנו לעולם הבא, פה, בזמן שאנחנו עדיין חיים באותו גוף. כי כשאני מחובר לעולם הבא, אז המלאך המוות לא יכול לאיים עליי ולהרוג אותי כל יום. כל יום, עוד קצת, פעם, פעמיים, שלוש פעמים ביום. כי זה אמר, זה לא אמר, זה התקשר, זה לא התקשר, זה אמר לא, זה אמר כן, אבל לא בזמן. זה המוות. בואו ראה, סעיף ה', עץ החיים בכמה מדרגות הוא מתחלק זה מן זה. כולם אחד, כי בעץ החיים יש מדרגות אלו על אלו. ענפים, עלים, קליפות, גוף האילן, שורשים, הכל הוא אילן, זה עץ החיים. כן, זה כל מי שמשתדל בתורה, הוא מתקן ומתחזק בעץ החיים. דיינו בגופה דילנה. וכל בני האמונה, ולכן זה מדובר באמונה. מה זה אמונה? למדנו הרבה פעמים לישון אמן. אמן זה חיבור, אמן זה זיווג. אמן זה החיבור של חנוכה. זה חיבור של הנר. הזיווג של הנר זה י' כ' ו' כ' למעלה, א' ד' נ' י' למטה. כל החיבורים האלה, כשאנחנו מחברים אותם, אנחנו מקבלים נר או אמן. שזה בעצם באותו רגע שאדם מחובר. הוא מחובר לשורשו, למקומו, לשלמות שבתוכו, הוא לא סובל את הגיהנום של מלאך המוות הזה. הוא רק הולך וגדל ובונה, הוא לא נהיה מיד מלך מצרים. אז אולי הוא לא נגיע, אבל הוא המלך של החיים שלו. וזה מה שחשוב, הוא מלך וכהן. וכל בני אמונה ישראל, כולם מתחזקים בעץ החיים, כולם נאחזים באילן ממש, אלא מהם בגוף שבו. מהם נאחזים בענפים, מהם בעלים, מהם בשורשים, כל אחד לפי המדרגות של הנשמה שלו וצורת העבודה שלו. אבל כשאדם מחובר לעץ החיים, הוא מתחבר למקום שלו, לשלמות שלו, לא של מישהו אחר, אני לא רוצה את השלמות של מישהו אחר. ואלו העוסקים בתורה, מי שבאמת מתעסק ומתחבר לפנימיות של התורה ממש, כולם נאחזים בגוף האילן. מוסיף פה רבי שמעון, עוד דבר, סעיף זין. שואל מהו מקץ? רבי שמעון אמר, הוא מקום שאין בו זכירה. וזהו קץ של השמאל.
מה הורג אותנו? קו שמאל. מה זה קו שמאל? לקחת. באתי פה לקחת. מה אני הולך לקחת ממנו? כן, אני רוצה לתת לו אפשרות, מוצר. זה לא רצון לתת אלטרואיסטי, זה רצון לתת על מנת לקבל. מה שולט פה? קו שמאל. מה אני הולך לקבל? לא רק זה, זה שיש לי טענות אליו, הצעתי לו והצעתי לו והצעתי לו, והוא אמר לא, והוא לא רוצה לקנות ממני, לא רוצה לשלם לי, נורא ויום, איך הוא עשה לי כזה דבר? אף אחד לא חייב לך שום דבר. זה הבסיס של כלכלה חופשית. אבל זה גם מקום עמוק שנקרא זכירה. משום שכתוב, כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך, מה שיוסף אומר לשר המשקים. הוא מקשה, וכי ראוי זה ליוסף הצדיק שיאמר, כי אם זכרתני איתך. האם ראוי שיוסף הצדיק יאמר את זה בכזאת תלותיות לשר המשקים? משיב, אלא כיוון שנסתכל יוסף בחלומו, אמר ודאי שהוא חלום דזכירה. הוא מסתכל על החלום של שר המשקים, והוא היה בטוח שהחלום גם מיועד אליו. והוא טעה בזה, כי בהקדוש ברוך הוא היה הכל. כלומר, יוסף חשב שזה כבר מובן מאליו, וזה אף פעם לא מובן מאליו. כמה שאנחנו חושבים, שאנחנו רואים ואנחנו מבינים, הנה זה יסתדר מפה, זה יסתדר מפה. ואז אנחנו מפתחים ציפיות. איך אני יודע שהייתי במקום הלא נכון? אני מתאכזב. אני נפגע. אני נעלב. לכן ישנם אנשים שלא מסוגלים להיות, לשווק, למכור, הם נעלבים. הם נפגעים. ואז מה קורה? זה אילן המוות. זה מלאך המוות. זה אופל וצל מוות. ועל זה אנחנו צריכים לעבוד כל החיים שלנו. בן אדם אומר לי, לא, תהיה ברוך. למה? אתה מחליט על הפרנסה שלי, אתה מחליט על הביטחון שלי, אתה מחליט על התפקיד שאני אקבל. אתה לא מחליט. מי שמחליט יש רק אחד. כי בקדוש ברוך הוא היה הכל. ולכן, למרות שיוסף עם הגדולה שלו, וזה הבעיה, ככל שאנחנו לומדים יותר, ורואים יותר, וחכמים יותר, כל הגדול מחברו ייצור גדול עמנו. אז התיקון שלנו והעבודה שלנו היא כבר בגבולות ובמקומות וברבדים ובתדרים של אחרים, הם עדיין לא הגיעו לשם. אבל תמיד יש תיקון. אין צדיק שיעשה טוב בארץ ולא יחטא. זו העבודה שלנו. שאנחנו עושים את העבודה, קץ שם לחושך. האור של חנוכה, זה האור ששם קץ לחושך. זה אותו אור של אמונה שלמה, שאני אעשה את המקסימום, בורא עולם יעשה את היתר. אני לא נותן לו עצות איך לפתור לי את הבעיות. אבל אני יודע שאני אפתור את הבעיות ברגע שאני אפסיק להפריע לו, לממן אותי, להחיות אותי, לחבר אותי, להניע אותי. הכל מלמעלה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. בהצלחה לכולנו, חג חנוכה שמח, חג אורים שמח, שבו נוריד את האורות העליונים של האינסוף, ונתחבר רק לזה, ואז יהיה קץ לחושך, אחד אחד, ולכל העולם, ונוכל באמת לצאת לחופשי. תודה רבה, וחג שמח. תודה רבה.